להתחיל לעבוד עם הדאטה הגולמי זו לא משימה פשוטה. הרבה פעמים יש לנו כמויות אדירות של נתונים או קבצי טקסט עמוסים, אנחנו טובעים בדאטה ולא בהכרח יודעים איך לגשת אליו או להתנהל איתו. לעתים יש לנו סוגי דאטה שונים שנרצה למזג או לאבד. גם מבחינת איכות הדאטה, הוא כנראה צריך לעבור עיבוד מקדים על מנת להגיע לתוצאות טובות. ובכללי, אנחנו מהר מאוד נרצה להבין אם הנתונים שלנו תואמים לציפייה ולהיגיון. קשה מאוד להבין מה אנחנו רואים כשהדאטה עמוס בהמון רעש, נקודות חריגות, דאטה חסר, קצבי דגימה שונים, סוגי פורמטים שונים, ובכללי כשיש לנו הרבה מאוד דאטה. אז MATLAB מפשט ונותן מענה לקשיים שאנחנו נתקלים בהם בשלב העיבוד המקדים. יש לנו מגוון עצום של פונקציות עם המון אפשרויות מתקדמות שנותנות מענה לפעולות העיבוד המקדים, באמצעות פונקציות בודדות, פונקציות של ניקוי דאטה חסר, ניקוי אאוטליירים, החלקה, מיזוג טבלאות, נורמליזציה ועוד ועוד. אם נעלה שלב אחד ברמת הפשטות, למי שפחות מתחבר לכתיבת קוד ויותר מתחבר לאינטראקטיביות וללחיצת עכבר, בדיוק בשביל זה יש לנו משימות מוכנות מראש שנקראות Live Editor Tasks. אלה הם ממשקי UI שמשובצים ממש בתוך הקוד ונותנים לנו תצוגה מיידית של תוצאות הפרי-פרוסס שלנו, וזאת מבלי לכתוב אפילו לא שורת קוד אחת. לאחר שאנחנו מסיימים להגדיר את המאפיינים של אותה משימה, אנחנו יכולים להפוך אותה לקוד MATLAB עריך ושקול. ואם אנחנו מעוניינים בממשק אחד המרכז את כל פעולות העיבוד המקדים, נוכל למצוא את הפתרון בגרסת ה-2022A. בגרסה הזו יצאה אפליקציה חדשה שנקרא Data Cleaner, שעושה את כל פעולות העיבוד המקדים בצורה אינטראקטיבית במקום אחד. אם נזכר בתהליך העבודה השלם, הסרטונים הקודמים, נזכר בעובדה שהדאטה שאנחנו מכניסים לתוך המודל צריך להיות מתויג. שלב התיוג יכול להיות סזיפי וארוך, ובדיוק לשם כך, MATWORKS פיתחו המון ממשקי תיוג שיעזרו לנו ויתנו מענה נוח לתיוג הנתונים. אפליקציות התיוג הן רבות, בהתאם לצורך שלנו, אם נרצה לתייג תמונות, אותות, אותות שמע, וידאו, אולי תמונות נבחיות וענני נקודות לידר. דוגמה לאחת מאפליקציות היא ה-Image Labeler, שבעזרתה ניתן לתייג תמונות במגוון צורות. בסרטון שלפנינו אנחנו רואים תיוג לפי פיקסלים, המשמש לביצוע משימה של Semantic Segmentation. תישארו איתנו לקבלת תכנים נוספים בסרטונים הבאים.